שבוע טוב. יהודה, איזה כיף שבאת. לא יכולתי לתת לך לצייר את הקיר של השף לבד. מה, איך היה בעבורת של מעיין? היה סבבה. כאילו, אמא שלי הייתה ממש מאושרת. כאילו, גם אני הייתי מן סתם, פשוט... אתה יודע, זה היה די מפתיע. אפילו לא סיימה שירות לאומי. ברוך השם, מגיע לנו שליש גן עדן. זה בעיקר לך, אתה הכרת ביניהם. אבל בזכות זה שאנחנו יוצאים זה קרה. חבל שלא היית בבור. זה היה עוזר לי עם כל ה... בקרוב אצלך ואיך היא עקפה אותך. נו, יודעת, זה לא מצחיק. בוא נעד חוצפנית, אני יודעת. תמיד, חשבתי על זה. אולי תנגבי עם השמלה? גם ככה לא יראו, מתחת זה שקוף. מה יש? חבודי, ידענו על עיניים. אולי כדי שאני אלך הביתה, נראה לי קצת חנוק פה. לא, אני בסדר. בדוק. תלווה אותי הביתה? חשבתי שתוותרי לי הפעם. הבית שלי ממש פה. ברור. טוב, טיפטיפ, שיהיה לנו שבוע טוב.
אני מדבר איתך. מה את עושה פה? אסור לך להיות פה.
מה יש לך? תפארת? עשיתי משהו אסור. ומאז אני לא מרגישה טוב. מה קרה? תפארת. אני ויהודה שכבנו. בחיים לא הייתי חושבת שאת תעשי דבר כזה. את לא מכירה אותי בכלל. לא, לא! את עשית דבר אסור, ולי אסור... אני נכנסת למים היום, את לא מבינה? נו, תראי לי את הציפורניים שלך. לכי תשטפי ידיים לפחות. לכי. קשה לי. אני מתביישת שתראי אותי ככה. טוב, הבנתי אותך. לא, חכי! צריכה לפזר את השיער שלך, ולעבור עליו לראות שאין שרים. תיכנסי למים ותשלבי ידיים מתחת לחזה. תתבלי, עד הסוף. תחכי כמה רגעים ותברכי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לטבילה. חלק מהשיער שלך היה בחוץ. תתבלי עוד פעם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על הטבילה. זהו. תאורה. זהו. תפארת! תפארת!
אני...